חדשות ספורט יום רביעי 12 באוגוסט. ברצלונה זכתה וניצחה אתמול בסופר קאפ האירופי 5-4 את סביליה בתום 120 דקות. התוצאה בתום 90 דקות הייתה שוויון 4-4. ברצלונה כבר הובילה במהלך ה-90 דקות 4-1, אבל סביליה השוותה ל-4-4, לכן הייתה הערכה, ובהערכה ניצחה ברצלונה משער של פדרו בדקה ה-115, ניצחה ברצלונה 5-4, והיא זכתה בסופר קאפ האירופי. לברצלונה כבשו מסי צמד, רפיניה, סוארס ופדרו את שער הניצחון בהערכה בדקה ה-115. אתמול במשחקי גביע הטוטו מכבי חיפה עלתה לרבע הגמר אחרי שניצחה 3-0 את הפועל עכו משערים של תורג'מן עזרא ועטאה. בניון שיחק במחצית השנייה. אתמול במשחק נוסף בגביע הטוטו הפועל כפר סבא ומכבי נתניה נפרדו בתיקו 0. היום בגביע הטוטו יתמודדו הפועל באר שבע מול ביתר ירושלים בירושלים בצדיון טדי בירושלים בשעה 21:50. במשחק נוסף היום בגביע הטוטו יתמודדו בני סכנין מול עירוני קריית שמונה. בן רייכרט לא עבר בבקרה, וכדי שהוא יעבור בבקרה הפועל תל אביב צריכה להסדיר את העניינים הכספיים. כדורסל, נבחרת ישראל הפסידה אתמול למקדוניה 69-64. לנבחרת ישראל הרבו לקלוע, כספי 18 נקודות, מקל 18 נקודות, דאונסן 12 נקודות. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.